הייס חייב לזרוק את זה, אין לו זמן, קצר מדי, בירקץ, אין זמן על השעון, חבר'ה. בורל כל הדרך, שם שתיים קלות ויפות, והרצליה עם היתרון הכי גדול שהיה לה עד עכשיו. הייס, שלוש, הולך כל הדרך, שם את זה בפנים, יפה מאוד, נועל את המחצית הזאת. השאלה, כן, הסל נחשב 43-42, ליפשיץ עכשיו הולך לגווין בין הרגליים, זה הולך פנימה, אנד וואן של דאב, הנה אחד המהלכים שנזכור מהמחזור הזה. שוויון 52, הייס עכשיו כל הדרך, סאב 2, בלי ספק, ה-MVP של אשדוד בערב הזה, קני הייס, 15 נקודות, איזה משחק אנחנו מקבלים כאן, אינטנסיבי מאוד, התעלות של כל מיני חבר'ה, בורל עכשיו לדונלדסון, זליקוביץ' פנוי, נכנס לו, עוד אחת. של זליקוביץ'. חייב לעבור לאזורית כדי לשמור על מרקוס דאב במגרש, הוא לא יכול להמשיך לוותר את הצבע. הייס לוקח עוד אחת, לא יאמן! איזה סל, רק שתיים חבר'ה, רק שתיים. דונלדסון, עכשיו זה הולך לאומה בפינה ונכנס לו. שניות אחרונות, בואו נראה מה אומה מסוגל לעשות כאן. 61-60 אשדוד, אומה לוקח. אומה בדרך! סל של מייקל אומה. היה צריך לזרוק. עכשיו הניסיון הזה מגיע לבורל. בלייזר פנוי, קובר אותה. וואו, וואו, וואו. קובר אותה זה אנדרסטייטמנט. איזה לשניות האחרונות. גם זה לא נכנס. דב שם, מזרחי. לא טוב. זהו זה, חברות וחברים. מסתיים המשחק, הרצליה מנצחת, 83-72, ניצחון ראשון למולי קצורין בקדנציה המחודשת שלו בליגה שלנו, אבל גרוע מכך, אשדוד מבחינתה הכי קרובה שיש לרדת ליגה ולהיפרד מליגת העל.